שלום נועם לניר. שלום גולן. לא תהיה לנו שנה שקטה אחת איתך? זה אירוע מורכב, שמטבע הדברים תופס כותרות. במדינת ישראל צמחה בשנים האחרונות, סביב כל האקוסיסטם הזה, תעשייה גדולה מאוד. תעשייה שבמבנה שלה, בבילון עומדת בממשק לצורך המוניטיזציה, המרת תנועת הגולשים לכסף עם חברות החיפוש הגדולות. ובתור שכאלה, אנחנו, כשיש זעזועים, אנחנו עומדים בנקודת החיכוך. אנחנו חוטפים את האש. לא רק מבחינת מיקומנו בשרשרת המזון, אלא גם מהעובדה שאנחנו מובילים בתעשייה, ואנחנו ציבוריים. זאת אומרת, כשזה קורה לחברה פרטית, מטבע הדברים, הדברים נסתרים מן העין. אתה רואה איזשהו קשר בין המהלך של יאו למהלך של גוגל שבועיים אחרי? תראה, קטונתי מלדבר בשמם או להעלות ספקולציות כאלה. אתה יודע, על דברים שאתה לא יודע, אתה יכול לדבר גם בעד וגם נגד ולצייר איזה תמונה. אני מעדיף כרגע להתרכז בלימוד המצב החדש, בהערכות כלפיו, בגיבוש צוות העובדים פה, בסידור השורות, בבניית אסטרטגיה שתתמודד עם המצב הזה ותאפשר לנו, כך אני מקווה, לצאת מחוזקים מכל האירוע הזה. אני הגעתי לחברה הזאת לפני 6 שנים. זאת הייתה חברה עם כיוון לא מוגדר. וכמו שידענו בעבר, לראות את המצב הדינמי באינטרנט שמשנה פנים וצורה כל יום, להתאים את עצמנו ולהיכנס לעמדת מובילות בשוק, כך אני מאוד מקווה, או לפחות יכול להתחייב, שנעשה בעתיד באותו שוק כל כך מרתק ודינמי. הגענו לפה, אנחנו עובדים באזור הייטק, ירדנו במעלית, שמענו אנשים מדברים, זה נושא שיחה, לא רק בתחום הייטק, ויש משפטים של למה הם צריכים אותם בכלל גוגל, ולא הבנתי מההתחלה, וידענו שזה יקרה, והמודל הזה בכלל לא ברור. בואו, אני לא יכול לדבר עם שמות, ואני לא יכול לדבר בשמם, אבל מנוע חיפוש שהיום רוצה ליצור נתח שוק, לתפוס נתח שוק, הוא צריך מערכת הפצה של החלונות חיפוש אל החלונות, אל הבראוזרים, אל המחשבים של האנשים. זה כמו לומר, למה חברת יצרנית מזון גדולה צריכה רשת הפצה? מה, לא מספיק שיתפרסם בטלוויזיה, יבואו אנשים? כי היא צריכה להגיע לנקודות המחירה. והיום חיפוש הוא יותר ויותר קומודיטיז. והרבה, מאות מיליוני משתמשים, גולשים במנוע חיפוש כזה או אחר, או בחלון, מחפשים בחלון כזה או אחר, כי הוא נמצא להם על המחשב. אנחנו ידענו להפיץ לעשות למעלה ממיליון התקנות ביום, בתקופות מסוימות. וסביב הצורך הזה, מתפתחת תעשייה גדולה מאוד פה סביב תל אביב. עכשיו, אתה יודע, כשאתה אין, אז מדברים בשבחך, וכשאתה חוטף, אז לועגים לך, אבל זה הטבע האנושי, ואנחנו מתמודדים איתו. לא צריך לקחת את זה ברצינות, לא לעלות גבוה מדי כשאתה על הגל, ולא ליפול, ואל תיפול רכך כשאתה חוטף בראש. עלית גבוה. ודאי שעליתי. לקחת הכל בקנה מידה, גולן. טוב, זה לא המשבר הראשון שלך, אתה יכול להשוות אותו למשברים הקודמים? לי אתה ראית את היכולת שלי לצלוח משברים. חלקם היו הרבה יותר מפחידים מהמשבר הזה. לארגן את הכוח ולעלות קדימה, להמשיך קדימה. היה משבר יותר קשה? בוודאי. דרך אגב, הכל קרה תמיד באוקטובר. אוקטובר זה חודש, אוקטובר זה לא חודש טוב אצלי.
מה, אתה מדבר על עתיד לתעשייה הזאת, יש באמת עתיד? זה נראה סוף. זה לא יכול להיות, לדעתי, סוף, אלא זה שינוי מציאות עם השפעה רוחבית, שאנחנו בקי בבילון נצטרך להתמודד איתה. זה מאתגר. זה לא דבר, אתה יודע, אין פה פתרונות קסם שאתה קם איתם בבוקר, זה תהליכים. זה לא פעם ראשונה שאני חווה את זה. מפעם לפעם, אני רואה איך אני מתחזק, תהיה בטוח שאני אף פעם לא מוותר. מתי קיבלת את ההודעה? אתמול בלילה, בערב. אנחנו בשנה האחרונה עשינו שיפט גדול, החוצה מגוגל, או גיוון מקורות ההכנסה והפרטנרשיפס, השותפים שלנו, כדי למזער השפעה של אירוע כזה, ועדיין כשאירוע כזה מגיע, הוא לא נעים. אבל אנחנו, גולן, אנחנו ווינרים. תספר קצת על ההתנהלות שלך מאותו רגע. תראה, בערב, כשאתה מקבל, יש המון דברים טכניים. צריך להיכנס בורד דירקטוריון טלפוני ולעדכן אותו ולדאוג שההודעות לבורסה יצאו מחר בבוקר וכו' וכו', וב-12:30 בלילה ללכת לישון. וישנתי. וכשנרדמתי, אשתי חיבקה אותי. וזה נותן תחושה של ביטחון. וקמתי מוקדם, יצאתי לעשות ספורט, וכינסתי הבוקר את העובדים, ושוחחתי איתם, ולקחנו החלטה לנהל דיאלוג פתוח ככל הניתן עם התקשורת, ולא התקשורת שליוותה אותנו, אתה יודע, בימים טובים, להביט לה בעיניים גם בימים קשים, לומר את מה שיש לנו לומר. כאלה אנחנו. אנחנו לא סוגרים היום את האור ומתחבאים. ואנחנו ככה ננהל את ההמשך. אתה רואה עתיד למקום הזה, לחברה הזאת באור יהודה? ברור. אני פה כדי להישאר. יש אלטרנטיבות מבחינת לקוחות? בוא לא ניכנס, זאת אומרת, אני לא יודע היום להיכנס איתך לכל האקוסיסטם הזה שלבש צורה, ואנחנו כל הזמן מדברים על הצורה החדשה שלו. יושבים פה אנשים מאוד חכמים, מקדישים המון מחשבה, כדי להוציא את החברה הזאת הכי טוב שאפשר לדרך חדשה. אגב, מה עם המיזוג עם איירון סור? זה נראה פסה. האנשים כאנשים הם חברים מאוד קרובים שלי. אני מתייעץ איתם לא מעט. החבר'ה של איירון סורס. עם כולם שם. החברות, התמיכה ברמה האישית קודם כל, וגם ברמה העסקית שאני מקבל מהם היום, נותנת לי המון כוח, גם מסדרת לא פעם את המחשבה. ואתה יודע, אני התברכתי בחברים טובים. מאוד. תראה, יש פה הפסד אישי שלך היום, של יותר מ-100 מיליון שקל. יש הפסד של המשקיעים, של מאות מיליוני שקלים שנמחקים. אני מבקש אם אתה יכול להתייחס לנקודה הזאת? את כל המניות שיש לי בחברה, ויש לי לא מעט, רכשתי בכסף מלא. מעולם לא קיבלתי אופציות. ואף אחד לא נתן, העניק לי מתנות. אני משמש יושב ראש בחברה, של החברה הזאת מיום שנכנסתי, ומעולם לא היו פה עסקאות בעלי עניין או רווח. אני יכול לומר שהקפדתי לאורך השנים את לחלק את הרווחים של החברה כדיבידנד למשקיעים. פעם אחרונה ביולי האחרון חילקנו 80 מיליון שקל. זה לא דבר נפוץ בחברת אינטרנט כזאת. אנחנו יצרנו סטנדרטים חדשים בעניין הזה.
אני יכול להבטיח למשקיעים דבר אחד. אנחנו נעשה ככל יכולתנו שגם בעתיד החברה הזאת תניב לכם דיווידנדים יפים. תודה רבה, נועם, לניר. תודה רבה לך. תודה.